הצוות לטיפול במגפות, הצט"ם, הוא אחד הפורומים הרפואיים הכי חשובים בשנתיים האחרונות. יש בו 90 חברים, ובשבוע שעבר הוא הצביע ברוב גדול בעד מנה רביעית של חיסון קורונה למבוגרים מעל גיל 60, זמן קצר אחרי שדוקטור שרון אלרועי פרייס ממשרד הבריאות אמרה את הדברים האלה לראש הממשלה בנט. מתי המחקר מתחיל? אני מקווה שהוא מתחיל מחר. אז אני מניחה שתוך שבועיים-שלושה אפשר יהיה לקבל תשובות האם הבוטר זה טוב או לא. אז איך ייתכן שלמרות הדברים האלה, חברי הצט"ם הצביעו בעד מנה רביעית למבוגרים? ההחלטה עוררה ביקורת. פרופסור גילי רגב משיבא אמרה שהייתה מצביעה נגד אם הייתה חברה בצט"ם. פרופסור דרור מבורך מהדסה עין כרם, שגם הוא לא חבר בצט"ם, אמר שמדובר בהמלצה שאינה מבוססת מדעית ורפואית. איך אני מסביר את זה? תראה, הצוות הזה הוא צוות גדול מאוד. יש בו לא מעט לא רופאים, יש בו לא מעט אנשים בוא נגיד, הבנתם של המערכת החיסונית היא שונה משלי אולי. הערב אנחנו מפרסמים לראשונה שרק 42 מבין 90 חברי הצט"ם הם רופאים, כלומר, רוב חברי הצוות לטיפול במגפות של מדינת ישראל, שמגבש את ההמלצות הרפואיות הכי רגישות בנוגע לחיסוני הקורונה, הם לא רופאים. הייתי חבר בצט"ם שנים רבות, כיום אינני חבר בצט"ם. לדעתנו, רופאי בריאות הציבור, ההמלצה של הצט"ם לחסן מבוגרים מעל גיל 60 במנה רביעית הייתה מוקדמת מדי. בין חברי הצט"ם ישנם רופאים בכירים ומוערכים כמו דוקטור בועז לב שעומד בראשו, הפרויקטור פרופסור סלמן זרקה, הפרופסורים צחי גרוסמן וגליה רהב ועוד רבים וטובים, אבל לא רק הם וכאמור לא רק רופאים. על פי רשימת חברי הצט"ם, לפחות 16 מהם חסרי הכשרה רפואית קלינית רלוונטית לקבלת החלטות בנוגע לחיסוני קורונה, ובהם פקידים במשרד הבריאות וגם 4 וטרינרים, כן, רופאי חיות שמשתתפים בהצבעות על חיסוני קורונה לבני אדם, ובנוסף להם גם 3 דוברים במשרד הבריאות, הקב"ט, קצין הביטחון הראשי של המשרד, יועץ משפטי במשרד, מנהל אדמיניסטרטיבי במרכז גריאטרי וחוקרת תקשורת באוניברסיטת תל אביב. את בהכשרה שלך, את לא רופאה, נכון? אני לא טועה, את וטרינרית. את השתתפת בהצבעה? אתה מתכוון לישיבת צט"ם? כן. כן, אני הייתי בישיבת צט"ם. הבנתי. ומה הצבעת? אפשר לשאול? אני חייבת שתדבר עם הדוברת שלי, ותקבל אוקיי שאני מדברת איתך. אתה הרי לא רופא, נכון? אני לא טועה. אתה מנהל אדמיניסטרטיבי. אתה השתתפת בישיבה בשבוע שעבר? של הצט"ם? כן. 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 ומה הצבעת אם אפשר לשאול? אי אפשר לשאול. אי אפשר לשאול, הבנתי. והיית גם בהצבעה על החיסוני ילדים? כן. ואני חושב שגם הצט"ם צריך לבדוק את עצמו לאור ההחלטה החפוזה על החיסון הרביעי, האם צריך לשנות משהו בנהלי העבודה. חשוב להדגיש, הצט"ם עוסק במגוון של נושאים שקשורים בהתמודדות עם וירוס הקורונה, כולל נושאים משפטיים, לוגיסטיים והסברתיים, כך שזה בהחלט לגיטימי שיהיו בו גם חברים שאינם רופאים. השאלה היא האם זה נכון שישתתפו בהצבעות על חיסונים, נושא שהוא לגמרי רפואי. אני חושבת שדוברים ויועצים משפטיים לא צריכים בשום פנים ואופן להשתתף בהצבעה. להם לא אמורה להיות זכות הצבעה, ואם הם מצביעים זה חמור ביותר. הם מצביעים. אם ככה, זה באמת, זה מזעזע אותי, כן? את מרגישה שיש לך את הכלים להחליט בסוגיה הזאת? אני אומרת לך שוב, אנחנו מחליטים על בסיס המידע שניתן שם, ואני לא רוצה להעיד על הכלים שלי עצמי, אלא אם כן אתה רוצה לתאם רעיון עם הדוברת אצלנו, אין לי בעיה. בכירים במערכת הבריאות ששוחחנו איתם היום הביעו הערכה רבה לצט"ם, אבל הציעו שכאשר מדובר בהחלטות רפואיות טהורות כמו חיסוני קורונה לילדים או מנה רביעית למבוגרים, מוטב שרק הרופאים יצביעו. יואב אבן, כתבנו מה אומרים במשרד הבריאות בעקבות הדברים? אז הם מעבירים לנו תגובה, הם אומרים שניהול מגפה זה אירוע מורכב, ושבדיוני הצט"ם יש חשיבות רבה לעירוב של גופי ידע מרובים, סטטיסטיקאים, אפידמיולוגיים, גם וטרינרים, רופאי ילדים ואחיות, והם אומרים שהעוצמה של ההחלטות בצט"ם זה מהעירוב של גורמי הידע השונים, שבעצם מפרים אחד את השני, וככה אנחנו מקבלים את ההחלטות הטובות ביותר. הם לא ענו יונית למה הם צריכים להשתתף גם בהצבעות. אותם אנשים שהם לא רופאים, שאלנו את משרד הבריאות, למה הם משתתפים בהצבעות, לא רק בדיונים עצמם, על זה לא קיבלנו תשובה למרבה הצער, ואגב, התגובה הזאת מועברת אלינו מגל רותם, הדוברת של מטה ההסברה הלאומי למאבק בקורונה, שהיא בעצמה גם חברה בצט"ם, בעלת זכות הצבעה, היא דוברת מצוינת. האם היא צריכה להשתתף בהצבעות על חיסוני ילדים? אני לא בטוח. יואב, תודה רבה. תודה.